אני מזמינה אתכם ליומיים של מפגש שלכם עם עצמכם, ומפגש שלכם עם המין השני. ואני מזמין אתכם יחד איתנו לחקור במשותף את אחד הנושאים המרתקים עלי אדמות. איזה נושא זה? ריפוי בין המינים. ריפוי בין המינים. אם במה נתמקד? אנחנו נתמקד הפעם באמון, בבניית אמון, איפה הוא נשבר ואיך לבנות אותו מחדש. ולמה הוא כזה חשוב? כי אמון בונה אותנטיות ואינטימיות. זה אחד הדברים שאנחנו רוצים שיהיה לנו בכל סוג של קשר ובטח במערכת יחסים. ואנחנו מזמינים את האנשים שמוכנים, בשלים, רוצים ויכולים. מוזמנים באהבה. תודה על הדיוק. משלימה אותי.